שלום אודי. הלו. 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 אבל זה אחד הדברים, הערים והמזון, הבאת היחסים בין חרדים וחילונים שוב הגיע לפעולת הגנה, פגעו בתהליך מאוד בריא שבו יש התדרדות של היחסים. ולכן שלום. שלום. וברכה. אני מדברת ממוקד גוש עציון. 5 שעות לאחר החטיפה, אופיר שער מתקשר למוקד הביטחון של מועצת בנימין ומדווח כי בנו גלעד שער נעדר. כן. קרה כבר פעם שהוא יצא הביתה ולקח לו הרבה זמן להגיע? לא, זה חריג בצורה מאוד קיצונית, כן. מהישיבה? יש טרמפים בשעות כאלה? איך הוא היה אמור להגיע? אוטובוסים? אני מניח שהוא יצא לכיוון, שהוא ניסה לתפוס טרמפים. הוא היה אמור לצאת עם עוד חבר? כן. הבנתי. בחור בשם מתניה פרנקל. הבנתי. הוא כנראה יצא עם עוד חבר, אבל הוא מספיק אחראי שאגב יתקשר אלינו ולהגיד נתקעתי. המוקדנית מתקשרת מיד למוקד הביטחון האזרחי של היישוב אפרת בגוש עציון. כך נשמעת שיחת הטלפון הראשונה. מדברים ממוקד בנימין. ילד שלומד בכפר עציון יצא מהישיבה וכאילו עד עכשיו לא חזר הביתה שזה בתלמון. האבא מחפש אותו, אני לא איך לתקשר איתו ואולי הוא נמצא באחד הצמתים אצלכם בגזרה. לילד קוראים גלעד. אביו של גלעד כבר מבין שמשהו לא בסדר, הוא מתקשר שוב למוקד. מוקד. שלום, זה אופיר, דיברתי לך לפני כמה דקות. אני רוצה לדעת אם חוץ מהמשטרה, גם הצבא מעורב ברמה של סיורים, לא רק לבית שמש רמלה כמו שהיא. מה זה? כרגע לא. כן, אני אומר, אבל אני שואל אותך ברמה של גזרה, אם מתמקדים בבית שמש זה אזור אחד, אם מתמקדים באזור הר חברון זה אזור אחר. אבל אני מסתכל על סצנריו שהוא נכנס למישהו וחטפו אותו. אז אם לקחו אותו, לא לקחו אותו לבית שמש, לקחו אותו דרום הר חברון. אוקיי. אז למה לא פותחים את הגזרה הזאת בתוך גזרה לבדיקה, לסיור, לא יודע למה. המוקדנית של אפרת מזעיקה את המשטרה, ובשעה 4:58 בבוקר מתקשרת גם לצבא. הלו. כן. אתם עושים משהו לגבי הנעדרים האלה? אין לנו מה לעשות עם זה. כאילו הורדנו את זה לכל המחסומים. אוקיי, לגדודים. אין לנו יותר מזה מה לעשות, תכלס. אתם, נראה לך שיעשו חיפושים, יזומים וכאלה? קשה לי להאמין, לדעתי אם זה מדובר בשניים מהישיבה, הם בטח עצרו אצל חבר לישון. אני גם חושבת, אבל ניסינו לדבר עם כל החברים והכל ואין. מה האבא אומר? אז זהו, האבא מאוד לחוץ. טוב. אני לא יודעת. אני מבינה. טוב, אני מניחה שבבוקר זה ייפטר. אופיר שער מתקשר שוב, והמוקדנית מנסה להלחיץ את החמ"ל הצבאי. כן. היי, מוקד, שמעת? כן. אוקיי, תקשיבי, בעיקרון דיברתי עם האבא והוא ממש חושב שזה יכול להיות חוץ רצח? כן, הוא לחוץ בעניין של אולי איזה חטיפה שזה אולי יכול להיות, הוא אמר או לאזור דרום הר חברון, שהוא רוצה גם לערב את המוקד קריית 4. 54 שיחות טלפון מתקיימות במוקד הביטחון של אפרת באותו הלילה. בשעה 5:06 בבוקר מחברת המוקדנית את אופיר שער עם הצבא. דברו. שלום. שלום וברכה. כן. הגעתי לחטיבה? נכון. שלום, אנחנו מדבר אופיר, אני אבא של ילד שכרגע מה שנקרא, לא יודע אם הוא מוגדר נהדר, לא נהדר, אבל מחפשים אותו שיצא מכפר עציון. כן, אני מכירה את הסיפור. אני רוצה רק לדעת, יש איזשהו מצב של צבא שמבין שזה משהו חריג, זה אמנם ילד בן 16 או 2, אבל חבר'ה אחראים שכבר מ-10-11 לא עונים לניידים שלהם? אני אגיד לך מה, בגדול דברים כאלה בדרך כלל נפתרים בבוקר. אני מניחה שבעזרת השם אוטוטו אנחנו נפתור את הבעיה. אני שואל למה הצבא לא בתמונה. אני סליחה שאני מסתכל על המקרים הקטסטרופליים, אבל דרום הר חברון נמצא אפצ'י משם, אם הוא עלה בכפר עציון על טרמפ,
על חבר'ה פחה, אז לשם הם ייסעו, לא לבית שמש. כשהסריקות מתחילות, השעה היא כבר 8 בבוקר, 10 שעות לאחר חטיפת הנערים. מהדקים את הטבעת על חמאס, עוד גל מעצרים הלילה, כ-40 פעילים נעצרו, הבכיר שבהם עבד אל עזיז דואק, ראש הפרלמנט הפלסטיני. המבצע נועד לחשוף תאי טרור, להרתיע, לרסק את התשתית הארגונית והפוליטית של חמאס. עד כה נעצרו יותר מ-150 פעילים וחשודים בפעילות טרור, מחציתם מאזור חברון. حتى ضربوا علي هون قنبلة بصير للدموع عشان قلت لهم اني لما فخد لحاف فخد. אמש בחברון פרצו כוחות מיוחדים של צה"ל לבית של חשוד, כ4 שעות הם שהו כאן, ההרס ניכר היטב. החשוד נעצר, ילד אחר נפצע והועבר לטיפול בבית חולים. قلت له ليش معجبين عليكم شو سوينا لكم احنا؟ قال انتم خطفتوا منا. قلت له انت اللي جاي كل يوم تخطف منا. בלילה נעצרו 5 פלסטינים במחנה הפליטים ג'לזון מצפון לרמאללה, בפעולה של יחידה מגדוד כפיר. במהלך המעצרים פרצו עימותים, צעיר פלסטיני, אחמד צברין, נורה ונהרג מאש חיה. הלווייתו נערכה במחנה בצהריים, המשתתפים קראו לנקום את דמו. הפעולה של זרועות הביטחון מתמקדת מן הסתם באזור חברון. על העיר מוטל סגר. חיילי הצנחנים עורכים חיפושים בוודיות, מנסים לאתר ממצאים, לאסוף מידע שיוביל לחוטפים ולחטופים.
הסייר עבר ליד המקום, אחרי שהרבה אנשים עברו כמה דקות לפניו באותו מקום, הרבה חיילים עברו באותו מקום, והוא ראה שהשיח קצת נראה בצורה מוזרה, הוא הזיז את השיח, וכשהוא הזיז את השיח הוא ראה אבנים, ומכאן הוא התחיל לחשוד והתחיל לחפור. במשך 18 ימים ציפתה מדינה שלמה לשובם בשלום של נפתלי פרנקל, גלעד שייר ואייל יפרח. הערב הותרו בשותיהם באזור חלחול הסמוכה לחברון. במשך הימים בהם נעדרו השלושה, פעלו כוחות צה"ל במבצע תחת השם שובו אחים. במהלכו פשטו על יעדי חמאס רבים בגדה המערבית, עצרו מאות מפעילי הארגון והפכו כל אבן במטרה למצוא את הנערים ולהשיבם הביתה. אני תן למות רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, השם שומריך, השם צילך על יד ימינך, יומם השמש לא יככה בריח בלילה, שמשמוך מקורם וישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך מאדם ועד עולם. שיר המעלות אסיינה שלום אודי. מהים יבוא מזרים, עזרים עם השם עושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך,